תראו לי מי לא עצמה לכסף, רוב הזמן אז עצמה לכסף, תרנה שין בית, זה בא בבית השפט. ילד בן 23 חושב שהוא הבוס, אמא מנסה לרמוז מתי תשבור את הכוס, גר אצל הדודה והדוד, ישן על הספה לא מתכוון לעבור, אולי תלך לעבוד, שלם את החשבונות מוטה, לגור עם ההורים לא ממגנת בנות מוטה, כי לא כל כך נעים שהם טיפת כבוד, בלי שקל על התחת וקודום ברות בכיס. לא את הסינימה סיטי, בסינימה סיטי תביא לי בסיטי פטנט, תשימתי פטנט תביא מה תתת איתי טעם אני מוטציה בלי השין בצט לשיר בתל אביב לא מגניב יותר להיות הרע תביא את הפאנק פה מקף כפים מי שלא מקשיב ענק מופיל שלא מבין חזרתי עם פיקות מבדיקות לאודישן לסרט שני של אחד שדופק איזה שניצל בסין מה אתם עושים? הייתי פה עם טונה ואדם וכמה כוסים חיפשנו את הנוף, תראה הוא מקסים יותר מגניב, תראה איך אני מחייג וויינה וויינה, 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 וויינה אחרי החשבונם של האחרים כמו בטו וויינה לוחץ 0-1-3, תופס שיחה לצ'יינה טאון, מזמין 194 באום של סושי חי, סושי חי אז רגע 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 איך קרה שדוגמנית זרה מוכרת לי שמנת תקוותי קצרה אז אם אני עבד אז שימי לי בגד להיט שרק את אבי תיקח מסכורת צבאית הקמתי סטארט-אפ יש לי חוש למה יהיה ביקוש ולא חשוב כבר מענקים לא תסתמו לנו את הפה הערב מניאקים תאגידים עושים אותי בדיחה אני שובר סים וסטייק ולא מוציא שיחה אם הצופים סליחה אני מפיל חומות וכמו הפרסומות אני מפסיק הכל במתח אני מסביר לכם שיש תקווה בפתח אם תבינו היום כמה נוח לא לדפוק חשבון היום בשטח מרמים הרוב, רוב סובב עולם כשחיים על חשבונם של חשבונם של חשבונם ש... בא לי לחסוך את המשכורת ואז אני מתחרט שימו בית, שימו דת, שימו חטא, בטח אין לי מספיק מזומנים להזמין את עצמי לכלח תירס, ושלא נדבר על בירה סיכות אני תמיד שומר כדי לתפור לי את הקרע בכיס ממלא חשגד אף פעם לא מכניס עם מינוס בבנק ומינימום פילוקים דיבורים פקה פקה אני עדיין עושה פקקים של קולה רבע מאה כי אני צבע אח שלי תחזור לטבע או תביא לי דולר או הולך לפתוח שימורים הם אומרים אם אין אני למי לי אני אומר אם אין לי אז בטח את תקני לי אין לי טלוויזיה ובזזו לי את האיזה אם תשאל אותה עכשיו זה בטח לא מזיז לה חי על חשבונם של אחרים כמו בגוביינה לוחץ 0-1-3 תופס איתך לצ'יינה טעם מזמין 194 פעם של סושי חי סושי חי חשבונם של אחרים כמו מגו פיינה לוחץ כפס אחת שלוש תופס שיחה לצ'יינה כאן מבין 194 פעם של סושי חי סושי חי כן ההורים רצו רופא אבל יצאתי מוזיקאי על כל שקל שעשיתי המיסים לקחו לי שניים נשארתי עם שלושה שקלים ומחיות כפיים ביקשתי תנו לי היי אבל תמיד זרקו לי החיים זה כמו חברת הפליטים ובעניינים גבוהים עושים לי פחד בהים יש לי אורך דין למה שאני לא מבין ואנשים שממלאים תפסים ומספרים ומספרים שאני חי על חשבונם של האחרים ההוצאות על השירים מתוצאות של משחקים ואוצרות שמסתירים איתם צרות של השירים ובחורות של מכרים אני לוקח לסיבוב במכונית של ההורים חצי דקה לפני חצות תוכנים 70 דגים ועצות כוסות של סאקי קופצות תחרויות מריצות בוא נתחפש לשניים סינים נתמחה בעקיצות נדפוק את הראש איך נשאבים לביצות תקוע אש חזק כאילו אין לי כוח לצוק מעפן עצבים בא לפרוק מאחוריך תתרוק את הדלת מזמין את השבט אליי סנרים ברקשן ווייל נעשה לכם לומקת עוד אליי תבין בוזי סקינות עושה קטנות וחי כמו בגוביינה שומר על קשר רק כדרך אגב איזה מניאק ולא אכפת לי שום כלום כי רוב היום אני רואה רק היום נשמע כמו אדם קל על המדפק הזה הוא בי וואי וטוקן גלר אדון קיסר רוז כן היום קספר וגיורא קשקש לסלש המורה יקיר ממאסטר ג'יי ואני טונה ג'ונס מאחל לכם ערב טוב והמשך בילוי נעים כי אני חי על חשבונם של אחרים כמו בגוביינה לוחץ 0-1-3 תופס שיחה לצ'יינה טאון מזמין 194 פאונד של סושי חי סושי חי חי על חשבונם של אחרים כמו בגוביינה לוחץ 0-1-3 תופס שיחה לצ'יינה טאון מזמין 194 פאונד